Happy day, light warriors. Zohar va'etchanan, verse 17. Tachazi, kol sh'ar amin de'alma yahavlon kutche berichu, leravrave memanan. De'shaltin alayhu, ve'Yisrael achid lon kutche berichu le'adve, lechulake le'itachda be'mamash, ve'yahiv lon oraita kadisha, begin le'itachda bishme, ve'alda ואתם הדבקים באדוני, ולה בממנה אחורה, כשאר אמין, והאוקמוה, בחמה אתר. Verse 18. וידבר אדוני עליכם מתוך האש, כל דברים אתם שומעים וגומר. אמר רבי אלעזר, היי קראית להסתכלה בה. כל דברים, מהי כל דברים? אלא כל דעיקרי דיבור, דכל דיבורה בה תליה. ועלדה כתיב, וידבר אדוני עליכם. דה דיבור באתר דה תליה, להי קרא כל דברים. Verse 19. אתם שומעים דשמיעה לתליה אלה בהי, בגין דשמיעה בדיבור תליה, ובגין כך אתם שומעים, והא עוקמוה ורצה אדוניו את אוזנו במרצע, בגין דפגים אתרה דעיקרי שמיעה, והוא דיבור והוא שמיעה. Verse 20. כל דברים אתם שומעים ותמונה אינכם רואים. מהי ותמונה? חמדת אמר, ותמונת אדוני יביט. דבר אחר, ותמונה. דה כל פנימאה. דלהבה מתחזה כלל. זולתי כל. דה כל אחורה דכאמרן. ותמונה, עמי יקרה אחי. בגין, דה כל תיקונה דגופה מיני נפקה. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.